בית המדרש גדול. אנחנו כאן בבית המדרש לזכר יצחק וטליה, אמא של השם ייקום דמם. בואו רגע, בוריס ואושר תתקרבו, נשים ישבו שמה. אבל שמה מרחק. נשים ישבו שמה, שיהיה מקום, בעזרת נשים. יפי רק לשמור מרחק, זה מזה, הראוי. אנחנו כאן בבית המדרש לזכר יצחק וטליה, אמא. היום אנחנו בשבוע קוראים פרשת קורח. פרשה זה, חז"ל אומרים, יפה נדרשת, אבל אנחנו נדרוש את סופה. סוף הפרשה, קורח מקבל, בזכות הסיפור של קורח, בזכות שקורח התנגד לכהונה, אז אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו ככה אני צריך עכשיו להתחייב ברית מיוחדת לכהונה. מה כתוב בספרי, פרשת השבוע, שאמר הקדוש ברוך הוא כך משל למלך, שהוא נתן למישהו מתנה ואז התחילו מערערים על המתנה. מה שהתחילו מערערים על המתנה, אז קורטים ברית על המתנה לפרסם שהמתנה הזאת היא שלנו. אותו דבר, עד שקורח לא ערער על המתנה, כולם ידעו, אהרון הוא כהן, לא היה על זה ויכוחים. מה שקורח ערער על זה, היה צריך איזה משהו לפרסם, אז הקדוש ברוך הוא, הנה נתתי לך, והקדוש ברוך הוא קראת ברית על המתנה הגדולה, המתנה הנפלאה של... של הכהונה שאהרון הכהן קיבל. כל מקום שיש עליו עירור צריך כריתת ברית עליו. אני חושב שהוא הדין, ארץ ישראל, גם יש כל מיני עירורים, אנשים שבאים לערער על חלקים כאלו ואחרים בארץ ישראל. כל הנושא, ויכוחים, איך פעלו עד היום, איך פועלים מהיום, זה עניינים של אסטרטגיה. אפשר לפעול בכמעה כמעה, לקחת עוד שלב, עוד משבצת, חצי ארץ, ארץ שלמה, צד אחד של עבר הירדן, כל מיני דרכים. הכל, זה הכל עניין, צריך לדעת שזה הכל עניין רק של אסטרטגיה. גם הצהרת ריבונות, זה לא משנה באמת, האם פה כל הסיפור, כל התוכניות האלו, ברוך השם, השם בדיקה אותי לא לשבת במשרד המחליטי ההחלטות. אז אם אלה אני לא צריך להחליט. אז יש טענה, מחליטים רק על חלק מהארץ, מכירים רק בחלק מהארץ. זה לא הנושא. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא מעניין אותנו כל אומות העולם. חלק גדול מהעונש שלנו, ורואים את זה בתחילת ספר שופטים ובעוד מקומות, שעיקר הבעיה שלנו שאנחנו מתייחסים לאומות העולם בכלל. נכון, אני מבחינה אסטרטגית שווה לנו עכשיו ללכת עם אומה הזאת, עם אומה הזאת, ארצות הברית, מכירים עוד, עוד איזה כמה משבצות בארץ. תודה רבה להם, בכלל לא. ארץ ישראל כולה שלנו. זה בכלל לא מעניין אותנו מה הם חושבים. וזה מה שאנחנו צריכים לדעת. אנחנו צריכים דבר ראשון להכיר בעצמנו, להכיר בעצמנו את העניין הזה, לדעת שנושא אחד, הנושא הוא כריתת ברית. הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית על ארץ ישראל. והבעיה הכי קשה, מאוד מעניין, גם ספר יהושע, תחילת ספר שופטים, וגם סוף הנביאים, בסוף מלאכי, הנושא הוא שאנחנו קורטים ברית עם משהו אחר, לא עם האומה של הקדוש ברוך הוא. יש טענה כזאת, זה חמור מאוד, ספר ירמיהו מלא בזה. לא מעניין אותנו מה הם חושבים. אנחנו משתמשים לפעמים במה שהם חושבים בשביל צרכים אישיים, אבל הנושא הוא, צריך לדעת, בין מי שחושב שצריך לקחת את הארץ במשבצות משבצות, בין מי שחושב שבבת אחת צריך לקחת את הכל, צריך לדעת שהכל אסטרטגיה. גם מי שחושב שצריך לקחת את הארץ בחלקים חלקים, צריך לדעת באמת בליבו, צריך לדעת כל הארץ שלנו. אותו דבר אני מדבר גם פה במקום הזה שאנחנו נמצאים בו. אפשר ללכת בכימה כימה, ללכת עוד משבצת ועוד משבצת, ברוך השם, עוד תזוזה ועוד תזוזה. אבל צריך לדעת בלב מה הסוף, מה אנחנו רוצים. אנחנו עדיין רוצים פה את המקדש בנוי באמצע. זה מה שאנחנו רוצים. בין אם עכשיו אנחנו שמחים בעוד איזה משבצת נוספת, בין אם לא, אנחנו צריכים לדעת הנקודה אישה. זאת הנקודה. המרכז שלנו זה. זה דבר שצריך ללמוד, צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא קראת ברית. ודווקא בגלל שמערערים על זה, זה הזמן להחריב את זה יותר חזק. זה מה שכתוב בספרי. כשקורח מערער על הכהונה, זה הזמן להחריב על הכהונה ששייכת לארון. אז גם פה, כשיש היום כל מיני עירורים, לא בדיוק, ולא עכשיו, ולא זה, ולא... לא עכשיו אני שומע. לא עכשיו בתנאי שאתה אומר מחר.
מי שאומר לא עכשיו ולא יודע מתי, יש מחר שהוא לאחר זמן, אז זה לא זה. אפשר לשמוע לא עכשיו, זה לא עכשיו ההזדמנות. אבל ודאי שההכרזה, וצריך לדעת, זה הכרזה שצריכה לתת. ההכרזה היא כל המקום, כל הדברים, כל ארץ ישראלי שלנו. שם יעזור שיהיה לנו דעה, בינה והשכל להשכיל בעניינים האלו. רציתי להוסיף עוד משהו? מותר לחזק את זה? רציתי להוסיף רק עוד משהו אחד חשוב. רציתי להוסיף עוד משהו אחד חשוב, ביקשו ממני אתמול, אז אני אזכיר את זה. רציתי להגיד משהו חשוב, יש ישיבה שנמצאת בעיר צפת. ברוך השם, מצפת לפעמים, יש כאלה שחושבים ששם כי מצפת תצא תורה. אז לא, אז יש ישיבה בצפת שיודעים שכי מציון תצא תורה ומרחיבים את התורה עד צפת. והישיבה הזאת עכשיו עושים כפף להצלחת הישיבה. אז אנחנו פה במקום הזה, מה שאנחנו יכולים לעשות, כמובן יש גם כל אחד גם יכול לתרום, אבל חלק שאנחנו יכולים לעשות בשירות שלנו פה זה לבקש מהשוכן במקדש שיעבור לישיבה להצליח לגדול ולהתפתח בצורה טובה, בצורה נעימה, יגדלו שם התלמידים בתורה, בקיום המצוות, ביראת שמיים, ושהישיבה תתרחב, תרחיב את שורותיה, תזכה לבוא לפה. כל פעם שמגיעים לפה, באים לפה עם עוד יותר בחורים, כל פעם שהם יבואו לפה, שבפעם הבאה שהם יבואו לפה, יבואו לפה אלפי בחורים של ישיבת צפת. אז נזכה באמת לראות את הישיבה באמת גודלת ומתפתחת, מגיע להם, מתייחים לפה קצת, יש לנו פה הרבה, וזה שוכן במקום הזה, יעזור להם להתפתח. כן.